אז מה קורה? היום אני הולכת להכין מלאווח לארוחת ערב. מה שאני יכולה. מלאווח. מחבת חלבית. איך שלא קוראים לזה מי שיודע. נכון, חבית. ושמן. שמן כבר שמתי לפני, אז אני לא אשים עוד. צריך. טוב, אני אחזור אליכם. ביי ביי. טוב, החלטתי שאני רוצה להמשיך איתכם קצת ולספר לכם שאני רוצה להגיע המון סאבים, ואז אני יכולה לעשות סרטונים. מי שרוצה סרטונים, שישים סאב. בבקשה, בבקשה ממך, אני רוצה המון סאבים. ואז אני יכולה לעשות לכם שידורי חי. בוא נאכל בינתיים דוריטוס. סליחה על כל הבלגן שיש מאחוריי, דוריטוס. תראו את זה. אוי. מי ששואל, אני ככה יודעת להכין מלאווח. מכינה המשפחה שלי. הכנתי דוריטוס אחד. רק אם נגיע ל10,000 לייקים, אני אכין דוריטוס. זה קופץ. בוא נשים בצד. טוב, אני אחזור לכם כי עוד מעט נגמר את הסרטון. אני אחזור שעה להיות מוכן בה. אני חזרתי לכם כי אני רוצה לראות לכם את ההפיכה שלי, אבל אני אחר כך עוצרת כי אין לי זמן לסרטון. 3, 4 ביי ביי. הנה ככה המלאווח יצא פה. ומי שרוצה נשאר איתי, יש לי חלק עוד אחד של שוקו שאני מכינה. מי שרוצה להישאר, שישאר. אז ביי ביי.